חדשות ספורט, יום ראשון, 24 במאי. ברצלונה סיימה אתמול בתיקו 2-2 עם לה קורוניה. ברצלונה כבר הובילה 2-0 מצמד של מסי, ולה קורוניה השוותה לתיקו 2. יריבתה, ריאל מדריד, החטיפה לחטאפה וניצחה אותה 7-3 עם 3 שער של רונלדו. צמרת טבלת הליגה הספרדית בתום העונה נראית כך: ברצלונה, שזכתה באליפות במחזור הקודם, במקום הראשון עם 94 נקודות. במקום השני, ריאל מדריד, 92 נקודות. קבוצתו של תומר חמד מהליגה הספרדית, אלמריה, ירדה אתמול לליגה השנייה. אלמריה הפסידה אתמול 3-2 לוולנסיה. תומר חמד שותף לקראת סיום המשחק. קיודה, ששיחק במכבי נתניה, הוצג באופן רשמי באוסטריה וינה. קיודה חתם באוסטריה וינה. כדורגל, ליגת העל, פלייאוף עליון. היום יתמודדו עירוני קריית שמונה מול הפועל באר שבע. כדורסל, NBA, גמר מערב. בגמר המערב עלתה גולדן סטייט ליתרון 3-0 על יוסטון, אחרי שניצחה את יוסטון 115-80. כדורסל, NBA, גמר מזרח. הלילה יתמודדו קליבלנד, אותה מאמן דויד בלאט, מול אטלנטה. התוצאה בסדרה 2-0 לטובת קליבלנד. כדורסל, ליגת ווינר ישראל, סדרות רבע הגמר, הטוב מחמישה משחקים. היום יתמודדו מכבי תל אביב מול נס ציונה. התוצאה בסדרה 2-0 לטובת מכבי תל אביב. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.